וברכה לכל הצופים היקרים. אנחנו נמצאים היום בימי השובבים. שובבים זה הראשי תיבות של הפרשיות שבהם זה זמן מסוגל לכפרת עוונות. כך כותב רבנו הארי. והוא אמר, הסמיך את זה על הפסוק, שובו בנים שובבים. אז השובבים זה ראשי תיבות, שמות, והרה, בו, בשלח, וכן הלאה. ולכן, בימים האלה, משתדלים בעזרת השם להתעסק יותר בתיקוני תשובה. מהו תיקון התשובה הכי טוב שיכול להיות? איזה תיקון תשובה יש שבו זה הכי מעולה, מעולה שבמעולים? ישנם כאלה שמורים לעשות כל מיני אולי גלגולי שלג, אולי לסגף את עצמו, אולי לעשות תעניות. מרן הרב עובדיה זצ"ל היה אומר שהתיקון הכי טוב לעוונות זה לשמור מצוות בדקדוק, כמובן, וללמוד תורה. ואת עלית על כולנה. ללמוד תורה, רבותיי, זה התיקון הכי גדול שיש. אדם שלומד תורה, הוא יודע מה לעשות ומה לא לעשות. בפרט אנשים שהם עמלי כפיים שצריכים ללמוד יותר הלכה כדי לדעת מה כן לעשות ומה לא לעשות. יש לך תיקון יותר גדול מזה? האם התיקון צריך להיות על ידי מעשים שלא משתנים? הרי אדם שעושה סיגוף, מי אמר שישנה את המעשים שלו? אבל רבותיי, אדם שלומד תורה זה תחילת שינוי המעשים. בפסוק נאמר, וירא השם את מעשיהם. ככה נאמר ביונה, במעשה של נינווה. אומרים רבותינו, לא נאמר וירא השם את צקם ואת תעניתם. וירא השם את מעשיהם. אדם יכול לעשות המון גלגולי שלג והמון תיקונים, אבל לשנות במהות שלו הוא לא ישנה כלום. אז אם כן, מה הרווחנו בזה? ולכן הרב עובדיה זצ"ל היה אומר שאין לך תיקון יותר מלימוד תורה. אדם ילך, יקבע עתים לתורה, ישתדל כמה שיותר בעזרת השם להיות מחובר לתלמידי חכמים, להיות מחובר בעזרת השם ללימוד של הלכה כמו שצריך. דיברנו על זה גם בעבר לגבי נשים, כמה עליהם יש את החוב לשלוח את הבעלים ללמוד תורה. חס ושלום שאישה תמנע מבעלה ללמוד תורה, לקבוע עתים לתורה, זה דבר בלתי נתפס. אדם צריך ללכת ללמוד, צריך בעזרת השם לעלות ולהתגדל, ועד הרבה. ברגע שהבעל ילך ללמוד תורה וילמד מוסר, הבית בעזרת השם יראה אחרת. ולכן, זו חובה קדושה לקבוע עתים לתורה. עוד דבר, בדור שלנו, אנשים לא יכולים לעשות זיגופים וטעניות. זה מאוד קשה, זה מחליש. ההיחלשות הזאת גורמת לביטול תורה יותר גדול. אם בדורות שעברו, היו הצדיקים יכולים לסבול את הטעניות וגם לשבת וללמוד, הדור שלנו דור חלוש מאוד. מאוד מאוד קשה לבן אדם גם לשבת ללמוד וגם להיות בתעניות. אנחנו רואים את זה בתעניות חובה, תעניות ציבור שיש. לכן הרב עובדיה אומר שאם אנחנו רק נתענה ונחליש מלימוד התורה, אם כן, אנחנו הרבה. ולכן אנחנו צריכים ללמוד. אז אדם יכול להתענות תעני דיבור אם הוא יוצא, אדרבה, מצווה גדולה, מי שיכול לו לדבר, אדרבה ואדרבה. וידוע שיש משנה ברורה ועוד שאומרים שתענית דיבור היא עדיפה מתענית אכילה. כל מי שעשה תענית דיבור ותענית אכילה יכול להעיד שתענית דיבור הרבה יותר קשה מתענית אכילה. ולכן רבותיי, כמו שאמרנו, אם אדם ילמד תורה ויוסיף גם תענית דיבור, אין לך מעלה יותר גדולה מזה. וזה התיקון לכל העבירות. אדם שעבר עבירות חמורות שבתורה, שמר אחר, אפילו עבירות לא פשוטות, אם היה רגיל ללמוד שעה, ילמד שעתיים. אם היה רגיל ללמוד שעתיים, ילמד שלוש. זה התיקון שלו. רבותיי, לא להתעסק בסיגופים ובתעניות, ואני רואה כל מיני דברים, כל מיני... זה לא דעתו של מרן הרב עובדיה זצ"ל. זה לא רוחו של הרב עובדיה זצ"ל. רוחו של הרב עובדיה הייתה ללמוד תורה. ונשים שעברו עבירות בעבר, שלא היו נשים דתיות, מה יעשו? התחזקו בצניות, התחזקו במצוות, התחזקו בדקדוק המצוות כמו שצריך, בצניות של בת ישראל כמו שהיה מקדמה דנה. זה התיקון. לא צריך להתעסק בתיקונים אחרים. זה התיקון האמיתי שהאדם יגיע לשלמות.
ולכן בעזרת השם באים האלה ימי השובבים, אנחנו משתדלים בעזרת השם לתקן את אשר פגמנו ולעשות את מה שאפשר לעשות, וכדי בעזרת השם לעשות נחת רוח לאבינו בשמיים. אין ספק שבורא עולם רואה את המאמץ, רואה את הכוח שאדם משקיע, בוודאי שאדם הזה, מהקדוש ברוך הוא נותן לו סייעתא דשמיא, ומערה עליו רוח טהרה ממרום, ובוודאי בעזרת השם שהתורה היא כמו מכבסה, היא תכבס לו את העבירות, והיא מוציאה את כל הכתמים שיש לאדם מחמת העבירות שעשה בעבר. ומכאן ולהבא, חושבנה טובה. מכאן ולהבא ימשיך לעלות, לא להסתכל אחורה, להמשיך להתעלות, להמשיך לעלות עוד ועוד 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 ועוד. בעזרת השם על ידי לימוד הלכה, אפשר גם להוסיף גמרא למי שיש לו יותר זמן, אבל הלכה זה חשוב מאוד, זה יותר חשוב מהכל, כמו שהרוב הזה פסק. על ידי הדברים האלה, אדם בעזרת השם יזכה לתקן את כל העבירות, ויהיה חדש כבתחילה, ונזכה לביאת גואל צדק במהרה בימינו. אמן.